מר החושך, כתבה ריקי זקן. מר חושך המריר ירד אל העיר. חושך ירד והוא בא להפחיד כל אחד. סגר חלונות, אטם תריסים, ובא לשתול כאן היסוסים. חושך הביא מסך שחור, ניתק את התקשורת וחיבה את האור. הוא חושב עצמו גיבור. החושך הגיע להציק, תגידו לו שיפסיק. הוא מחבא ומדליק, מחבא ומדליק, תגידו לו להפסיק. החושך לא מתבייש, הוא מסתיר את הנוף. כולם רוצים לשים לזה סוף. הוא נשאר מרגיש בנוח, אפילו שלא קיבל רשות להיכנס. אף כרוח שערה שלא יודעת עצירה, ואם פתאום עצר, זה נס. אם מר חושך בעיר, נצא כולנו להעיר, נביא לו שיר. ניתן לו חיוך, נגיד מילה טובה. מר חושך רוצה לקבל אהבה, אחר כך הוא עוזב בשקט, כמו שהוא בא. נדליק אור בקצה צמרת ברוש, נזמין גם את אורי הריח, ואת החושך ננצח. עם חושך בעיר, נצא כולנו להעיר. יחד נאיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי, אני האור שלך, יחד נאיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מן רגע כזה של בלבול וחיפוש. אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה. תמצא את אורי, ואני אמצא את אורך. יחד נאיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו. אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני. בואו נאיר את החושך אחד
לשני. יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה. האור שלך, כתבה ריקי זקן. יש לך אור בעיניים, אור של שמחה. יש אור בעיניך, זהו האור רק שלך. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו הילה סביב ירח. זיו פניך נפלאות, האור הזה לך הוא אות, שפניך מאירות. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו הילה סביב ירח. האור הזה שלך. נקודות אור, כתבה ריקי זקן. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן יודעות לגרש את החושך, לגרש את הקור. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור כל חבר, הן עוזרות להתגבר. על כל מעשה טוב עוד נקודה של אור נשלחת, יפה ובלתי נשכחת. על כל שיר וציור הבאים מן הלב, נקודה של אור יורדת, מוסיפה אור אוהב. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן המנצחות.
עם כל שיח נעים, עם כל ריקוד נחמד, באות נקודות של אור אל כל אחד. נקודות של אור, איתן, מרגיש גיבור. יחד אנחנו אור גדול. כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול. יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד, אף אחד איננו משני. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד, אנחנו אור גדול. יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד, החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד, זה לזו, נעיר. יד ביד, נתחבר. יד ביד, חברה וחבר. יחד, אנחנו אור גדול. יחד, אף אחד עלינו לא יכול.